נפרצנו, כבר עברה לשנה, יש לנו יום הולדת. רצו לנו לפנק אתכם ביום המולדת שלנו, ביום שלישי, התשיעי לשני. בואו נשתה קפה. אחד הדברים היפים שאנחנו הולכים להראות בחדשות את הפנים היפות של זיכרון יעקב, ואחד הפנים היפות הוא ז'ראר בסו. ושמש פזורחת, ציפורים מראש כל גג מבשר. שלום לצופים שלנו. היום הייתה הרמת כוסית לשנה החדשה בדונגרציה עם סגנית יושב ראש הכנסת וחברה במפלגת כולנו, טלי פלוסקוב, בזיכרון יעקב. אנחנו פה 18 שנה. המקום הזה כאן שאנחנו נמצאים במתחם אגד, הוא התחיל כחדר אחד. אבל החיים שלהם זה לא חיים, זה לשרוד. והבנתי כמה הקרבה שלי במרכאות, או הקרבה של כל מי שרוצה לתרום כליה, היא כלום